אז היום הגדול סוף סוף הגיע. אחרי ציפייה ארוכה, היום אני מגיעה לאירועי אנשים של צמה. התלבטתי בין יום ראשון לשלישי. אבל בגלל שרציתי ללכת גם עם אחיינית שלי לאירוע הילדים, בחרנו בשלישי. אז ככה זה נראה. אני מגיעה ביחד עם אחיינית שלי וחברה כבר בשעה 4:30, כי אני רוצה להספיק לכל חוויות שיש במתחם. אנחנו נכנסות לכנס הילדים, והאחיינית שלי פשוט בעננים. היא מרותקת למופע המושקע של טוביה, ורוקדת עם כולם את הריקוד של צמה. פשוט וואו. ועכשיו הגיע תורנו להיכנס לחוויה. דבר ראשון, אנחנו נכנסות ליריד ספרי החסידות הענק, כמובן. אני בהלם מהשפע ומהמגוון העצום של הספרים, בכל הרמות והסגנונות, והכל במחירים נדירים. אני מבלה שעה במחלקת ספרי הנשים, ועוד שעה במחלקת ספרי הילדים. הבאתי מהבית שני סלים, כדי שאוכל להחסן בהם את כל הספרים שאני לוקחת איתי. ואז אני מגלה שכולן מסתובבות שם עם מגלות סופר, מלאות בספרים. אחרי שהסתובבנו ביריד, אנחנו שמות את כל הספרים שרכשנו באזור שמירת החפצים, שנמצא ממש משמאל הכניסה. עוברות בדוכן המוצרים של צמה, ופשוט חייבות לרכוש חולצה ממותגת למזכרת. והנה הגיע הזמן להתכונן לקראת ההתוועדות והמופע המרכזי. אז אנחנו הולכות לאכול. אני פוגשת חברה שהכרתי שנה שעברה בצמה, ואנחנו משלימות פערים על קוגל מסורתי, קוסקוס ומרק שמחממים לנו את הלב. השעה 6:15, ועכשיו אנחנו נכנסות להתוועדות המיוחדת מלב ללב, ביחד עם עוד 1,000 משתתפות ו-13 נשים נפלאות. סיוון רהב מאיר, ברכה שילת, הרבנית ימימה מזרחי, יעל שבח, חני ליפשיץ, שרון רוטר ועוד ועוד ועוד. אנחנו בדיוק יוצאות מההתוועדות, מרוגשות ומרוממות, וקצת לפני המופע המרכזי, אנחנו מתחממות עם כוס קפה במתחם האוכל של צמה. אנחנו פוגשות כאן נשים שהרגע יצאו מהמופע המרכזי הראשון, והן ממש באורות. זה מרגש אותנו כל כך. עכשיו, הן בדרכן להתוועדות הנשית הנוספת, אל תוך הלילה, שפתוחה לכולה. ואנחנו בדרכנו למופע המרכזי. כל הניגונים האהובים, ריקודים שמחים, רגעים מרגשים, עם האומנים הכי הכי שיש, ובעיקר, הרבה ביחד. וואו, קשה לסכם את החוויה שעברנו היום. ספרים, כיבוד השיר, התרוממות, שיח ומוזיקה הכי טובה שיש, והכל ביום אחד. הנשמה שלי יצאה פשוט צבעה. אז זה היה היום שלי. מחכה לפגוש אותך באירועים ולשמוע על היום שלך בצמה.